אני הולך ללמד אתכם ציפוי שוקולד מבריק, כל כך פשוט, כל כך מנצח, שיתאים כמעט לכל דבר שתרצו לצפות. יש לי כאן סיר עם קערה ומים בתחתית סיר. לקערה הזאת אני מוסיף שוקולד מריר. ציפוי שוקולד מריר תמיד יכול להשתלב עם מתיקות של עוגה, לא משנה מה אתם מכינים. במקרה הזה השוקולד המריר יהיה יציב ויהיה לו טעם שישלים את החטיף שלי, את המאפה שלי או כל מה שאני אכין. כדי שהציפוי שלי יהיה מבריק, אני מוסיף שמן גרעיני ענבים. לא מוסיף הרבה, אבל תוך כדי מערבב. השמן גרעיני ענבים זה הטיפ שלי לקבל ציפוי מבריק, גם יציב וכמובן עם טעם. לאחר שהתערובת שלי מוכנה, אני יכול להסיט מן האש. שימו לב כמה הציפוי שלי מבריק. שוקולד מריר ושמן גרעיני ענבים. אני יכול להשתמש גם לטבול פירות, גם לצפות תעוגת יום הולדת, תעוגת שוקולד, או כל מאפה שיש לנו בבית, ואותו כמובן אנחנו רוצים לשדרג. ציפוי, שוקולד מבריק.